לך אחורה. לך אחורה. יפה. יפה. עכשיו. כן. עקב רודף אגודל. ידיים לצדדים, תרים את הידיים. יפה. הוא לא מצליח לעשות צעד. אז החזקת, נו מה? למה? אבל לא עשיתי כלום. עכשיו יהיה שקט, לא נצחיק. לך אחורה. כן, ידיים לצדדים גבוה. צחקתי אותך. לא דיברתי. הוא לא מצליח לעמוד. יאללה, עוד פעם, נו. אין בעיה, סליחה. אין בעיה, סליחה, אני מצטער. אחורה. יפה. עקב רודף אגודל. ידיים לצדדים גבוה. יש לך 100 שקל, מחכה לך פה בקיר. מיה. וסליחה ממי? אין בעיה, אין בעיה. עד הסוף? כן. ידיים לצדדים גבוה לפני שאתה מתחיל. ככה? כן. ככה? כן, לא. ככה? כן. אני יכול להתרכז? הוא מחזיק שם. לא, אני יכול להתרכז? אתה לא יכול להתרכז. הוא לא יכול לעשות. פוגל באייס? לא. נצפוק בלעד, שומעת לעשות את זה. קח את 100 שקל, נו, תמשיך. הלאה. יהיה ידיים לצדדים. עקב רודף אגודל. שיגע. עד אמור. מה? עד אמור. לא מדבר. אין בעיה. אוקיי? אוקיי. לא נוגע. כן. שיקו. אבל רגע, שנייה, אתה אומר שאתה לא שיקו. אם זה היה שוטר, אם זה היה שוטר... שנייה. שנייה. מה אמרת? אני צחקתי בעקבות זה שרקדת על הקו. לא. אם זה היה שוטר והיית דופק לו כאלה עם הרגל, מה הוא היה אומר? מה אמרת? מה? שלא תדבר, נכון? כן. יאללה, לך אחורה. לך אחורה. תרכז. עקב רודף אגודל, ידיים לצדדים. ככה? כן, שיגעו. הלאה. פוגע. נו, מיה. וסליחה ממי. נו, יאללה. סבבה? שיגע. שנייה.